Lama di una pink. Zoe, Harley. Itai. Chamate Shmuel, estou tão bem, não quis ir ao pinto. Aí, Tomé. Não, eu curti samba, o Everton. Este lag me tai. E tai boy lá e botar zoli. Ah. Você viu? תגיד לו, אתה חולה? מה? טוב, שימו את זה. אני שתי שניות בה. Nave.
Alô, mamá, lá mas eu não tenho esse mredinho. Aí, ó. Lolo. Il cacciavo dai. Ok. Agnello יופי, תחכה ככה. יופי, זה המשימה. פשוט אל תיגע בכלום, חכה. אל תיגע בכלום פשוט, חכה. חכה. תלחץ על זה איקס. כן. לא רגע, תלחץ עיגול. טוב. עכשיו. תלחץ על איפה שהאום בייס. אל תיכנס לאום בייס, לא, לא. עכשיו, כן, תהיה ככה, עכשיו תעשה עיגול. עכשיו תלך למשימה. תלחץ. עכשיו זה מראה לך את זה. תלחץ איקס. נו יופי. זה הרבה, אנחנו לא נספיק ביום. איך, אין דבר כזה. הבנתי. Leur trap est à la place. T'as déjà mangé? Trap est senti. Votre sourire.
מחפש את הקרס, אני גם מחפש. בואי נקצור, סורווייבר. טוב, לך תחפש. מה? אתה מצאת? איפה? שאתה הורג אותו? הקטנצ'יק הזה? מצאתי את האטלס. מי? Bonus challenge is now available. Located the Atlas. Gather any piles of snow you see. Alta fil globe. Nice work. Add blue glow to the Atlas. It's a bonus. Open mission control when you're ready to begin. Why? אין לי בכלל הרבה. זה לא יפה להגיד את זה, אתה יודע למה? כי יש לי יותר מ-8,000. אז זה לא יפה. אתה יודע, אני הבנתי, מתי שפותחים את הכיפה, אתה צריך קודם, את הכיפה, אתה צריך קודם כל להשיב את הטראפים. סבבה? כי יש לך איזו עוד משימה גדולה, ואני הרסתי הכל. כמו מטומטם, ועכשיו אין לי טראפים, אתה מבין? ואני נדפק. מה אני עושה? אין לי טראפים. אין לך. גם לך. איך? כן. אני לא יודע, אבל איך משתמשים שם כל כך? אני שמתי סוף לכל של הפילטיים. אני שמתי את הביבקס. ואני עומד עכשיו ל-500 ביבקס? אני אחשוב. אני יודע, פשוט בגלל שאין לי הרבה ביבקס. אני אחשוב, טוב? עזוב, תביא לי את הגלוגלו. על מה? רק אתה דפוק, אתה בזבזת עם זה, עם אנשים, אוי אוי, זה דפוק. אין לך גלוגלו אחד?
ele errou blue blue. Blue blue blue. What's up, team blue blue? Snow is going to solve our impending doom problem, but I think slushy piles of rock. Oi, blue blue, ele deu uma tia blue. Não, eu vou ter uma fuga, ele tira, mas é de blue blue. Eu vou ter blue blue. Ah, catan chica ze boy line. I understand it may be difficult to extend any measure of faith. A catan ze, pois eu morri. Exploding munitions I've lost track of at home base. Sorry, what? Uau, wow, é chato. These bags of slush. Outlandish, I know. But isn't life nog, rich, complex. Uau, wow, oh, it's lucky. Oh shit. Oh, mon mot de blue blue. Je suis pressé. Non, ni un sim rishon. Oni mochati blue blue betello nani mini metalcelim babait tasavi maer no ze matel tilha anna katili. Lolo, איזה טראפים, איזה רמה. אז כן. אה, וואו. מי שדפק על הצ'קה מזמין אותי. זה מי שרציתי להזמין אותך, ואז הייתי מהראש לו. והלך לו המשלקי. לא טראפים, זה כזה משקים. אין נפשק, כי זה היה בבוקס, אבל כן הלכו להם. דם, דם, דם. לא, מפתח שזה הגיע לו. איטל, תודה על המשקים אבל. This year's exceptional Christmas so thoroughly sated my appetites. כן, אבל אתה מכיר את יאב, זה ממש יש רע לנו. Which brings me to the crux of our shared mission. We unleashed so much joy to the world. איזה הוא נשבע סתם. כמו שאני נשבע באמא שלו סתם, ככה הוא נשבע באמא שלו סתם. טוב, סתם לא. אז אני אזיין אותו. אה? שתיים. מה? לא. זרקתי פה למטה. הבאתי לך חצי. יש לי קודם, תסתדר על השני הבא. אבל מפתח שתסתדר ולא תיפסל לו משהו, כי אם אנחנו נפסלים אני מאבד את ה-500 ויבאק. אה? אפשר כדורים לא יר להביא לי?
туда. Не хочешь на лодок, это в М8, то арбейзу, не надо. Не надо, что стадо забарал. איתן, תקפו פה, אני צריך עזרה! איתן! אוי לא... איך? תגיד לי, אתה פותח חלון? אקו, טוב, אני בצד הזה, אתה בצד הזה. תדעי שם לא לעשות. איתי! כבר אתה פותח לי פה אדית, איתי. תהרוג אותם, איתי, אנחנו נפסיד. תעזור לי. אוקיי, אני יודע מה הדרך היחידה כדי להצליח. אנחנו מפסידים, אתה יודע. אוי לא. איתי, אנחנו הפסדנו, כן? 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 איך עוד שתי דקות? כוח אחי צריך איזה שולי של חזק שיכול לבנות אוקיי לא רציתי להשתמש בזה אני זומבי מצבן אותי, אני מצטער לא רק משהו שם כן למה אתה פותח פה אדית איתי? אוי לא, נגמר לי הכדור, אני אעשה את זה. איתי, האורגות הזה שלך, החייתי אותו. כן, איפה? איפה לידך? אה, אוקיי. כמה ניצחנו זהו סיימנו זה לא שתיים ג'י ג'י אחי
איזה 500 ויבקס הביתה. אתה לא רצית ב-300? אני עכשיו על... ואיזה ריקוד יש ב-300? אה? הלו? הלו? איזה ריקוד בכלל יש ב-300? איזה ריקוד יש ב-300? בשביל מה אתה צריך תיק, אחי? רציני בתיק? תיק אני לא שולח, אז זה סתם. אתה יכול אולי לריקוד אחר שאתה רוצה? רגע, לא הספקתי את הביבקס. אני לא הספקתי את הביבקס. מה הייתה התחלת? לא, אתה התחלת משהו. צא מזה. צא ממני. הלו? מה, אסור לקלל את גלי? מה? צא מהסייב, איזה כוח לסייב, תכף. טוב. לא עכשיו, בא לי לשחק במשהו. הסקתי את ה-500 ויבקס בסוף. קודם כל אני צריך לראות, זה של הנקנקייה? תשתמש בה בכלל? בוא נראה, יש סטיילים גם לנקנקייה. אני אחשוב על זה טוב. לא, אני אחשוב על זה, אני אחשוב על זה, טוב. אני אחשוב על זה. לא יודע, אני אחשוב על זה, טוב. זכור, עד היום אני אחשוב על זה. לא. איתי. בוא נשים אותו סקין. סימורה.
Simula. Simula. Yala. No. עושים סקין אחר, אני לא רוצה את השואל. ככה. נו! עידן, מה זו חייתה? אני אצא. טוב. עכשיו אתה יכול לשים את השואל. איתי, אבל אין לי הרבה V-Bucks, יש לי 1400 ו... אני שואל לפני ה... מה? תראו לי, אני גבר. אה? תגיד, אתה באמת חושב שאני לא אשלח לך? איתי, תעשה לי ואני הולך לאכול כי אני רעב. תגיד תודה למנגנה קיה. תודה. תעשה סטיילים, סטייל. סטייל. היית גם שמתי לך צהוב, נכון? למה? וואי, איזה גבר אני. איתי, זה הכניס אותך, איתי. תוריד מרדי. טוב, חכה. הלו, לוי. לא עכשיו. למה? עוד מעט. סיפתי לשיחה. תסיפתי לשיחה. תסיפת הגן בנק שלך. תגיד לו שחכה, שלא ינתק. איתי, תוסיפתי, איתי. תוסיפתי לו, סליחה. תוסיפתי לו, סליחה. מי זה בכלל, איתי?
תגיד לו יום ושתוק. אל תגיד. הוא הולך לחתוך את הראש. תגיד. מי הוא בכלל? אני שואל מי הוא, אבל מי הוא, מי הוא? תנדור. טוב, רגע. רגע, תגיד, אתה זה... נו, מאיפה אתה מכיר אותו? לא, לא, אבל אני שואל אותך, מי זה הילד הזה שעכשיו אמר לך, אני חותך על פי וזה. ומי פה הכרת את בן דוד שלו? אני הולך לאכול. תודה. שמע זה חמור, יאללה ביי, הלכתי לאכול. ביי. הלכתי לאכול, ביי. ביי, תודה.
cowboy is a captain. Alô? Má, tu sabes onde? שלא נכנס אליו ושואל אותו מה הוא רוצה, כי הוא מספין אותי. טוב. יוני, ואני מק היום! תמות? תקן מק אחי מבלייב ביוטיוב, באלוהים אני מק היום! מה זה מה? תקן מק אחי מבלייב ביוטיוב, בגלל תקן מה הם שולחים לי! הסתבכתי פה עם צוות חגר הבאם! תקן! נוגע רגע שאיך יזהג אותך בככה, כי אני לא אמצא אותך, הקרוב תשמע אם אני הבן שרמוקה. אני נוגע איפה הקגר, כי תקער את זה, כי איך יגמור אותך וכל החברים שלך. מאיר, תשמור עליו, מי, תשמור עליו. אני קיבל. אני אשאל לך, יש לי חברים מבק שם, הבן זונה. לא למה ומי? חסוי, לא, קודם כל התקשרו אליו מהאינסטגרם, קיללו אותו, אמרו אנחנו עוד נמצא ונהרוג אותך וזה, אחרי זה הם פתאום התקשרו אליו ממספר חסוי.
ואומרים, אתה גר בראשון לציון ואני עוד נמצא את הכתובת שלך? זה מישהו שאתם מכירים. כן. לא, זה איתי, כי אין לו איזשהו מישהו באינסטגרם. אין לו שורות, אתה חייב לך משתמש חדש. יבי, יבי! כן, זהו! נו, נכון, אז יכול להיות שאתה מכיר, עושים מהדימר ביטאי כבר. יאב, יאב, שומע אותי, יאב, שומע אותי? שני המאים. יש לי חברים מבק יום? יש לי חברים מבק יום, וכגם הוא חושב לי? מה? אני הולך לזה לכל בק יום היום. בגוק. בגוק, רגע כאן לך זה לכל בק יום. בגוק. נים רגע. נים שלך צבונה. רגע, רגע, יב, יב, אני יכול להגיד את זה למשכרה, לא, שיש פה אשכרה מישהו שמאיים עליי. אבל אל תחשום פה. תקבל כסף, אתה תקבל כסף. מי, אתה, אה, פאק, לא, שעקים פרטים רגע. אבל אם אתה תחשום את הדיאטר, אתה יבוא, איתה, אני כסף למשכרה, אני אגיד להם, משכרה שלו, אני כמו באגם של מקריב או כמיניק. אני מקשר אליו, אני מקשר אליו, ואני אומר לו, ככה אני ככה גיברתי כל השיחה. אי, אבל אתה קרק הקמפל. מה זה כזה? אני קשר אליו אחר בפרקים, הוא גם יצא לי כמה מספר שלי. אני אומר, זה קריקה קמפל. אני אומר, אני אומר, אני קמפל. מה זה קריקה קמפל? קריקה קמפל. חתיכת בן זונה. תן לי לשמוע, תן לי לשמוע. חתיכת בן שרמוט, אבל אז אין שיהיה כל שובר, אז אין שיהיה. אני אבן לך, אני לא כל סבק בקי, אני הקמבל. שמעתי מי שקומו אותו גברות. מי זה? לא יודע, אני לא יודע מזה. מי רואה לי בחק? אני רואה לי בחק, כי אמא שלך אמורה לבוא, אבל אני אמור זהן אותה. איתן, אני מסתבכת עכשיו, אתה תמיד. לא, לא, אתה תגיד לך משהו שם, אתה תגיד לך משהו, אמרים על אבא שלמה, שזה לא יקרה. כאבא שלומק, אחי. כאבא שלומק. מי, אחי, באיזה משחק בפורק, אנחנו עושים פסקמים. קו יאב. קו יאב! קו יאב! קו יאב! קו יאב! בוא קוביקו! בוא קוביקו על 200 שקל! בוא קוביקו! בוא קוביקו, יא בן זונה! יא מרצמו לו קוביקו! יא מרצמו לו קוביקו! בוא! יו! קקי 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 אחלה גיבלו אחלה גיבלו מכל אהה אתה קרייק יא קאפל לבאתי שחקת אמרת תכף אתה תקבל בגוק אחי השרמוקה אתה עושה לי שכל פעם אומרת אותם מילים זה לא קלטה קקי מילים אחרים מה קלו קל גבר אני אבא שלך! אני הכוס של אבא של נבו! כן, בוא, בוא! בוא ליפו אם הישים לא יזיינו אותך! בוא ליפו! בוא ליפו! יש לי ג'אבר! ג'אבר יפקח אותך! לא, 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 מי יש לך חבר בי? ברגע יש לי חבר בשם ג'אברי, איגו, הכרתי אותו באינסטגרם. אבל one shot. כן, מה כעסה? כן, מה כעסה? אחי, איך זה פויה, אוהב, תעצר, איך שאור מוכה. בגוק, אחי. אני נשבע לך על זה. אני נשבע על זה שאימא שלך זונה. כן, דבר על אימא שלך, זונה שעציק לו כמו באצבע. קמבל. כן, כבוד לכל אחד מהחברים שלי! אין בעיה, אני אבוא. יש לי חברים שהם היו בצוות בקה מה כי הם עברו לראשון. כבוד אלוהים אם הם לא עושים ממך פליפלק. תגיד, אח שלי, אתה מכיר במקרה מישהי שקשורה לך שקוראים לה אודליה? אודליה מאיר? כן, זה סוף קשך! לא, קקיבו, קקיבו, כולי לגבר, מאיר, מאיר, זוכר את נבו, מאיר, זוכר את נבו? מאיר, זוכר את נבו? אה, נו,
בן של חבר של אימא? אה, נו, נו, נו. אז רבתי איתו, אז עכשיו אני רב עם גוג שלו. אה, זה הוא. אז זה גוג שלו. נו, אז מה אתה חופר? אה, נו, אז מה אתה חופר? אז מה אתה חופר? לא, מי, זה לא נבוא, זה גוג שלו. בסדר. מה קרה? שיקה את אימא שלך, זה מה שקרה. תראה איזה קול יש לך, לא יכול להתחיל באנשים כמוך, אבן שרוק. בגוג, בגוג, בגוג. כמוך, אבן, זונה. אני יכול עכשיו לצרף אנשים לשיחה ולהגיד לך שגרקו כמו כמפסקים בראש. אני יכול לצרף עכשיו אנשים לשיחה ולהגיד לך שגרקו כמו כאן. יודע מה, תמיד כל החברים שלך אני אבוא לבד. לא, אני גקרקי פה ילגים! אני גקרקי ילגים, אני גקרקי ילגים, אני גקרקי גם הקימה שלך! אני הבן ואבא אבא שלך, זונה! איתי! איך אני? איתי! מה, מה? עכשיו, אני מוסיף לך וכולכם, מי אהב? איגו! חבל עליך! אה, אלק חבל עליי, חבל על הכוסנים משלו! שמע, שמע, את מה שאישה, שמעת את מה שאישה? שמע, אישה, ילד. ילד, היידה, עכשיו באמת, עכשיו באמת, היידה, אני מחבר אליך את התפקי, אידו. שמע, אני אשולה, אני לא צריך את זה כאן, אני אשולה. כן, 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 לא, כן. יש לך, מתי אידו, לדבר איתי. איבא הוקשה, איבא הוקשה! אידו, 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 אני מת, אני מת כמו, אני רק שכה. איתו, לא, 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 למה, ככה, למה, למה, אל תלך עליו, למה, בטעות, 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 כי הוא חייל, זה מה שאתה שלחת לי, אתה חייב לי, אבל... מה קרה שלי, הומו, יזונה, אוהב בנים! אני אהרוג אתכם, אני אשבל שעשיתי את אימא שלך באצבע. איתי, תשים את זה, איתי, תשים גם אותי, איתי. תשים גם אותי, איתי. אני לא חושב את יאב, יאב, זה לא זמי, יש לי כמו כזה מראה לאיגו ולמאיר. אני מוסיף את לוי, אני מוסיף לך לכולם, וכל זה מגבר. לוי, כרגע לוי. חכה, חכה, קוב. נו, נו, חכו שנייה, אז כמו כפה. אבל אני מוסיף את לוק, אני חכה לייב. יגיב, יגיב, רוצה אותך? יגיב, להביא אותך, יגיב, להביא אותך? מי יפחק ממך? יפחק מסבתא שלך! סליחה, שעשיתי עם אמא שלך גם במקום קריפל! יאב, הוא לא יכול בגלל שזה לא שיחה שלו. רוצים אולי להגיע לך וואטסאפ? רוצים אולי להגיע לך וואטסאפ? יאב, רוצה להגיע לך וואטסאפ? סבבה, סבבה? אה, עכשיו אני יכול!
יאללה, קייקנו! חמוד! חמוד! חברים גומחים איתך, חמוד! אוי, אמא של הפים! אמא של הפים! אחי, מה זה של הפים? אני חושבת את הכון! אבא שלך מגלשת למזגן! ודעתי שלא רוצה לבין שרמית. מה אתה עושה פה? וואי, גני, גני! אז איך פה, אני מתוקי. למה אתה מתוק בי? החמוד... וואי, יש לו פלטורות. תקשיב, אנחנו רבים, אמרי, אנחנו רבים עם איזה ילד בטלפון, שאומר שהוא רוצה לזכור אותנו, הוא רוצה להתייע, וידאו כולם, והוא אומר שהוא רוצה לזכור אותנו, והוא נוסיף לך לתמיכה. אתה רוצה לדבר על זה? רוצים בדוח, אני מאיר? כן, כן, בואו, בואו, בואו. אתה יודע למה הוא אומר את זה? כי אמא שלו כוסי. כי הכנסתי לו, הכנסתי לאמא שלו את הסכין לבוא את החוק שלו ככה. יניב! תשמע, אידה, אתה אחד הגרועים. יניב! יניב, אתה בא בדוורס איתי? רגע, יניב. אתה בא עם בדוורס? אה? אתה בא עם בדוורס? תשמע, יניב, הפיגלס והסכין הזה נוסעים עוד יניב. יניב, בבקשה. טוב, יניב, חגבת עליו. יאללה. עומרי. אני מייר בבדורס, ילד! אבל לא עכשיו, לא עכשיו, אחרי הראונדים, אחרי הראונדים. טוב, אני באומרי לנצח פה, כי אנחנו הכי טובים פה. יניב, אתה לא רוצה? לא, אין לי כוח בדורס. למה, יניב, יניב, נו. אז כן, מי תהיה, יחומך. לא, יא, בוא תהיה, נו, אכפת לך. לא, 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 אני מייר. אבל יניב, נו. אין פלנקציה! יניב, נו. אבל די, די, אבל איזה בן זונה אתה, אידו! מגיע לך. וואחן! יאללה, כושעים אימא שלך, בן זונה, אימא שלך זונה, מזדהים לעוד בנים, יום מזדהים לעוד בנים, ושרמו את האימא שלך, זונה הזו. אה, איתן, תוספתי לשיחה. איתן, חשבתי וואלך, אז יצאתי, איתן, תוספתי לשיחה. וואלך, וואלך. איתי, תבחר בטופים. יאנים, אתה מלא HP. תפיקתי, איתן, תפיקתי. יאו, תודה שם HP, איתן. איתן, יוסיף, איתן, תוסיף. כן, איתן, איתן. איתן, תוסיף. תהיה תפחד, אחי. אבל תוסיף! אבל תוסיף! הוא יצא? לא, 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 עכשיו, לא, טוב, טוב, חושב על מה שאני. צוות קריית ראשון! אני ויאנד מחזים פה עם הנקודות, אה? סליחה, סליחה! יאללה, אני נכנס! כן, אני מוביל!
אני מקום שני, אבל אני תקשיב איזה בוק אני הייתי מקום טוב, מקום טוב, אל תקלל ילד אחי, אחי, אחי ילד אחי, וואו, למי אתה הכי גרוע בארץ נכון, נכון ילד אחי, הוא בא מהצד באיזה פייט הוא בא לי בקאוט הוא היה נדבט החם היום, אה? כאילו עכשיו את מי הוספת? איתי מה, ואני לא יצא מסוגל את זה ילד, רק בקריטוס מאיר, את מי... איתי, את מי הוספת? אה, איתי! חכו שנייה! ילד, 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 אפשר בבקשה לא לקלל? אבל למה היה? סליחה, לא, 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 בלי לקלל, בבקשה, אוקיי? אני מצטער, אני מצטער, אני מצטער. וואי, ילד, זה המצג הזה, רגע, תגיד לי שאני חושב, איתי, איתי. רגע, רגע, תגיד מה שאני חושב שזה, אידה, תגיד מה שאני חושב שזה. איתי, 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 תהיה בשקט, שים על מיוט, שים על מיוט. שים על מיוט, איתי. אוקיי, שנייה, ילד, ילד. הכל טוב, אני לא בא בכלל אותו משהו. נייס. ילד, אני לא בא בכלל אותו משהו, אל תקלל אותי, בבקשה, אוקיי? רק שתדע לך, קודם כל, אז לא, הוא סתם פעם בלי שהיה פה, הוא לא יודע מה הוא עושה בחיים, אבל אני יודע מה אני עושה בחיים, אם זה על כל הלב נקים משך. דיום. זה קרובה מרחת. תודה ששרמו את הסטנדאפ על המזבן, מזבנים. לא, אמא שלך את הסטנדאפ על המזבן, מזבנים. מה לבא של המזבן הזה, יבוא ששרמו את זה. לא, לא, נקבוא אמא שלך בעצים, אלא אין לי כל כך שיחה אוטיסטית הזאת. אני בן ששרמו את זה. מראים לו, זה קרה. ילד, בבקשה, ילד, ילד, ילד. ילד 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 שישים אחי, שישים ועשות גם שלא פוגע עד בני 40 הוא לא יודע כמה ידם פוג אחד, אני התברכתי תשמע, ילד מה אתה דפוק לי? לא יום אחי, תקרא לי תקרא לי, אפה כדוחשב וואי דסון אחי מי לי? ילד, אחי באחי ילד ילד, אחי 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 באמת, יש אני לא מגלה, זה לא אני, אוקיי? אני מבלי תמונה, בלי פרופיל, ועדיין מזהה נתים יש לך. מחצים? תגיד לו עם מחצים, אידה, תגיד לו עם מחצים. אוח! יאו, שמתי על מיוט, מה זה עם מחצים? שכחתי. כי אולי, דפוך, תגיד לו, אחי, אני בלי תמונה, בלי פרופיל, אבל עדיין... זה נתים יש לך עם מחצים, לא. מחצים כאילו דעבה. אהבת, אהבת? תגיד לו, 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 אידו! אתה ביקשת שאני אוסיף את מי שצריך, אין בעיה. אידו, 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 תגיד לי מה שאני אוסיף. אידו, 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 מאיים, אחי, אידו, חושב שהוא מאיים. יאב, תראה את מי הוספתי לשיחה עכשיו. אני לא בשיחה, דבוק, הייתי מי אלה יצאתי. W שטוק שטנק שטנק אחי אני לא יודע לפגוע בואו בדורס
תשמעו, אני ואני, אתה ויאמי, ילד, בואי שאנחנו תעשו את הפישפיש ו... זה לא... יאו! ילד, בואי, עידו, עידו, תשים מיוט. עידו, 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 תגידו מושה, עידו, עידו. עידו, תגידו מושה, אמרתי, אני בלי תמונה, בלי פרופיל, אבל... יאו, מה להגיד לו? אני לא כל כך הבנתי. חכה, תגיד, תגיד לו, תגיד לו, אני בלי תמונה, בלי פרופיל, ואני נהנית עם משהו יחסי. אחי, פשוט גם, אני בוגל 49. ילד, ילד, אולי אני עדיין בלי תמונה, בלי פרופיל, אבל עדיין אני בלי תמונה של מחצים. אחי, יוצאתי עם השיחה, מה זה? תראה כמה אנשים מועילים, זה גם יש להם תמונה של מועילים. של מועילים, של ארצים כאלה. יש לך גם להגיד, חיכו כבר, אחי, זה מלא רעש, איזה עושה לי ככה, איפה להתרגל? מסכים, אני שומע את המשחק, לא, נו. די, די, די. די, יאה, מה אנחנו? איזה לקחה, אוהב! מלא. אחי, החטאתי לך את הראש. וואי, זה חונק אתה. תקראי את הסיפטי. אני מת לעזור, יאה. ילד, אפשר בבקשה? אנחנו במצב מלחמה, ואתה יודע... עידו, סתם כבר שוואי, אחי, תן לי עידו משהו. סתם, אני יודע שזה קשה שכולם רוצים את אמא שלך, ואתה יודע, אתה צריך לכבד את כולם, אחד אחד עם אמא, טוב? אין לי ככה, תן לי ככה, תן לי ככה, תן לי ככה, זה לא בונה לי, לא נורא. תגיד איזה זונה, אחי. לב ירוצה. תגיד לו שזה ערבים מעל אקספרס, ערבים מעל אקספרס, מה יש לך? אופה! תדע, בן זו. די לא שינתי! מה? איזה מטורף אתה היינו? וואו, הרגע שתהיה מכיר דיגי, איזה מטורף אתה היינו? אני לא יודע, אני לא יודע, אני לא יודע. אם זה היה בונה לי, אם זה היה בונה ברחוב. עם הרעש הזה. אי אפשר לשמוע את המשחק, איתה אם תאול מותיק עכשיו אני מביא לך כי. לא רוצה. אחי! אחי, בניתי אבל! וואי, איזה עצפי! ג'י! שמעו, הוא דבר לא הכי חורה לשראית! ג'י! בחור! אחי, אבל אני אהיה שם! בבקשה, שקט, בבקשה, אפשר בבקשה? אפשר בבקשה שקט, אחי, אפשר בבקשה שקט? יאללה, אחי, אני לא יכול לשמוע את עידו, אני לא יכול לשמוע את עידו, רציני, אני לא יכול לשמוע את עידו. די, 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 תמתקח, אני רוצה להחליט את הגבר. אוקיי? אין לו, שימו, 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 אחי, ג'י ג'י אני הכי טוב בארץ, אחי. מאיר בחם, מאיר בחם. נכון, אני הבאתי את הרוף היום, אחי. אני הוריד, ברום דחת איזה 7,000 אנשים. נכון, מוזלם עם הרבה אנשים דקל. כל ראונד אני הורג את עומרי, אני הורג את לוי, אני הורג את יאמי, ואני הורג את יאם, אני הורג את פידו. פעמיים. אל תקשיב, אחי, אל תקשיב. יאללה, שטור. די, איתי. די, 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 די. אחי, איזה כיף זה שפורטים לך מכל הסיבים? בבקשה, בבקשה. איזה כיף זה? שנייה, אפשר בבקשה? אל תתייחסי לה. באים לך מאחור, אחד מקדימה. יופי. וואי. אין, די. מי, נכון, עשית זה עושה לך לתורף? עזוב, הוא לא יודע. כן, עכשיו, אני אגיד לך. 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 אחי.
ילד, ילד. שירים את זה, איתן בלעת איתו. יאו, זה יאו. ומה לנקודות איתו? איתן בלעי, איתן בלעי. אני שולח לכולם שיעזבו אחריו. אני שולח לכולם. מה? מה? אני אומר לך, צרפתי לשיחה. אני אומר להם משהו והם יוצאים. אני אשם פושט איתו כי לא נגידו. אבל איתי סימון מבקשה, איתי. גם איתי לא. סימון, תסמוך עליי. וואי, מי חפרת עם השיר באמא. איך היא בשביל טוב. שמע, יאב, זה אחד הגרועים. זה אחד הגרועים, אבל מתי מייקי פרו? מתי מייקי, אחי? מתי מייקי? איתי צריך. מאיר, מאיר, לך לשיחה תצעק, מאיר, מאיר, לך לשיחה תצעק, גיאט, ואז תראי. רגע, תקשיבו, נכון, זה כיף מובדים ככה עם כולם. איי, גרועים, לא, זה גרועים אתם, באמת. מי שם כיף לי, כלבי אמא שלו כושית. אף אחד לכם. אבל תראה, זה בזבני זונות אתם, וואי. אחי, זה אין מה לעשות, חייב לרסות כמו אורן. רואים שאתם גרועים. למה? אין לי כוח, איתה ימי מנחים. אחי, אתה לא היית עליי בשנייה? אז עידו. וואו, נודר. די, כמה אתה עולה? אחי, אני וואן, עזוב תקווה, רגע ממני. אני מציע לכם לעשות לעידו פיטר. וואי, אם היית הורג אותי, אחי. שמע, אם היית הורג אותי עכשיו, הייתי בא לך לבית. טוב, יש, לא נתקיל לעידו. עוד נקודות. עידו, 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 אה, יפה. כושל. מה? וואו, אבל הם הקשיבו, אחי, כולם צמודים. מה? אני ויאב באנו חמים היום, אחי. זה לא שבאנו חמים, אף אחד פה לא באמת משחק, רק אנחנו. וגם, לוי גם. אבל פשוט נתן לדבר, לא אומרים. אחי, רוצים לי שני פעמים בשטורג את כולם. אבל זו, גרוע. עוד עליי. מייל מצטער לראש לך את הכיף. שמע, איזה הם אסיסט. אבל די, אבל די. יואו, נותן. וואי. וואי. יאה, ואהבת? כן.
אחי, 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 מי זה הגרוע? ילד. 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 הוא רק יודע שצריך לקלל בן דוד שלך. הם אומרים מה הם רוצים. דבר, מה? אחד מכם. הוא יצא מהשיחה. אלו, מה איתך? אתה רוצה לתת לי אמר? אני? איזה גבר אתה. אז לחפש קאקי אחים. חיביתי את הטלפון. אתה יודע שבן דוד שלי מכיר את יובל דור. מה, עכשיו מתחיל לחפון את המידו יד הפוק. לא יודע, אני חיביתי את הטלפון. איתי, איתי, אתה יודע שיש לבן דוד שלי את המספר שלו? הוא ילומד איתו. אוי, די, משתה! שגרועים, באמת. תביא את המספר. לא בא לי, כאילו... אני... כמה אני יכול לשרוד? כמה אני יכול לשרוד? אבל עמרי, די עם הסטייפר הזה בא, כבר אין לי אילים בגללך. איי, איי, איי. What the fuck up, man? Wait. Wait, what are you talking about? I'm sorry, I'm sorry. What the fuck is going on? I'm sorry. What the fuck is going on? What the fuck is going on? I need to fucking go out. What the fuck? מה זה דפקט? אתה חודר לי את הקום, אתה ראה את הקיר? ג'ו, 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 אחי, זה יורד לי לבד! רגע, רגע, חכו, חכו, לא להרוג אותי, שנייה, לא להרוג אותי, לא להרוג אותי. אני בבוקס מאבן, לא להרוג אותי, שנייה. אבל אידו שאין מלאים. אני לא יודע שאני ארוג אותך. אוי אבוי אני במוצים. אתה לא, רגע. מי נגור? לא יודע. כאילו, אני לא יודע, לא ניקח את זה בכלל. נו, מהיר! טוב, שחיידו. זה מה שחיידו. ארבע שיד. כי שכחתי שזה מבטל, ובאתי לפתוח על הילד שהיה פה, נראה לי אידו. אין, אבל אני לא יודעת, אני לא יודעת. דני... זה לא בונה לי פירמידה. אני אתראה רדיטה עם הפסטילים של סון קודות. אתה שומע ברקע, תשאיר של דורה. אולי אני מוקף את כולם בקילים. לא, אבל אני אסכיר, למה? אבל למה? אמרי, אבל שרמו אותה, אבל בן אדם לא אסכיר לי. אני מת. אסכיר לי. שמע? אולי אני אתה גרוע, אבל אמא שלך זכרנה, אה? וואי, יאב! מה אני לך לדברי? היי, אחי, מה אני אשמע? איזה קרה!
תשמע, יניב, אתה רק בא עם הרסופה. אין לי מה לעשות, תראה לי מי זה שוטגן אני. הנה, עלו אליי, אתה עם הפה הענק שלך. איזה שוטגן אתה? מה, הגאון מי השוטגן הזה? מה קשור? עם הגרפלר. עם הגרפלר! מה הוא עושה? כאילו, אידו, למה עשית את זה עכשיו? וואו, עומרי, שמע איזה גרוע אתה. טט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 
למה? אין לי מזכר, לוי? בטח. זהו, לוי, עכשיו אני פורץ לך כאן. דורה, דורה, דורה. מה שלך, כי מה אתה קופץ עלי ככה, כמו... דורה, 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 אחותי. אתה לוי שרדים לי. שרדתי צלם, שרי! לוי וייגרנט מתקמפה. חופשי, איזה טראר, זה היה אפס סקילים 19, אני תודה לך. איפה לוי? אתה על הרבה נקודות. בלוי אתה רק 12, כאילו אני לא תעלוע. הוא שם מילים. אתה פה מלא ראונדים. זה אבל פשוט... זה אני, זה אני. לא עשיתי חרב. אבל למעלה, מה אתה רוצה? לא, אבל זה... היי, מי הבן? אם זה לא עידו, אני לא יודעת. בלבית. מה? יריע אחת במימה. כולל פיקט. תראי לך על דבונות. עולה פיקל, שע? סבבה, אני ארח את זה. אני ארח את אמא שלך, באותי הצולד. ככה סבבה. טעונו. די, איתו! זה לא אני, אבל! זה לוי, יאו, פיז! לא, זה אני למטה! זה אני! אבל זו, איך! איך אני ירדתי למטה ושומרי הרגו אותי פתאום הייתי למעלה, איך? לא, זה טופים, אחי! מי? גם לא לוי יש סנייפ! כן! אחי, איזה כדי שעשו גם להורה? אתה יודע לכוון! הוא יורה, אתה פשוט פוגע! וכמה פעמים הוא יראה לי פעם אחת או פעמיים? אתה יודע כמה פעמים לחצתי? לא עובד. אחי, השוט גלו לא יורה כזה מהר. מה כזה מהר אני יורה? למה אני יכול לסבר? למה אין לי יורה? יש לך SMGK, ירדתי אלפות. יש לך SMGK. אין לי גם SMGK. הנה, עכשיו יש לי... מי זה עם בוטר הזה? יש! מה עם בוטר? בואי נתן לי יורה. לא, אני בוטר לך, חייב. שמע... אני ממש לא שרה HP. תתפלא לי פרשיבים. יש, let's go, יאב. וואה, באמת אין לי כוח, כן, אחי, מה זה? יאללה! עוד מה שלחו לי טל. שואו, אני מבין. מי בעיד על עזר הזה? אני מאמר על שתי שקלים שזה אומרי. לא. שלח גם לי איתי. איך תמיד יש לי איזה ספאג? איך תמיד? איך תמיד? כל הזמן. תראה, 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 תראה! איזה כיף ששניכם עליי. אחר כך, רוצים לזה לוח זדורים? לא, בא לי בודרוס. ביי, ביי, נראה אותה עם הדיגל. שמה? איתי אשלח. איתי אשלח. אה, זה יכול לראות. מה הכנס של הדיגן? תן לו כבר פשוט... אל תעמתן, תצמם תעל. ואללה, בוא נראה מי המקום שני, אני או יעני. מי הכי גרד ישראל? אני חייב להביא משחק טוב בשביל להפוך את מאיר. אני חייב להביא ראון טוב. לא בפאר של הרבה. אין אף אחד לא יכול לעקופתי. כן, כן. ואל... מאיר, אני יכול, אני צריך שיהיה מתנשון. אני מלא דימנים!
אחי, כאילו אני מת ראשון, אני שובת לך. ראית מה הוא שלח לו? מה הוא שלח לו, תראה. איתן, תחסום אותו, אחי. אותו מחזיק סכין כזה וכמו דוקר. אני מת. לא שמתי לב. לא. לא. לא, תימי, הם טובים, מצוין. או, גרוע להרוג אותי. אנחנו באותם קודם. תרגו אותי, תרגו אותי, תרגו אותי, תרגו אותי, אני מבקשה תרגו אותו. תרגו אותו, אורי, אבק שרגו אותי, אני אבק שרגו אותי, אבק שרגו אותי. תרוג אותו, מה בעיות שלך, להרוג אותו, הוא גרוע. איתה, ישלח לי משהו שרה. תשמעו, אבל תבינו עד כמה אתם נכון. תבינו אותו. תבינו עד כמה אתם גרועים. אחי, 147, איזה אבונה לי. אני מעבר 14 נקודות, 24 קילים, אידו 14 נקודות, מעבר 3 נקודות, אידו. כן, רוצים עוד אחד? בלו. באמת? לא, זה כיף, אני לא רוצה לראות, אני עובר משחק. לא, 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 זה כיף, למה? בד וואז, אתם לא יודעים שאני בלי עבור. אנחנו כן, יניב. יניב, אתמול שרקנו בד וואז? יניב, אתמול שרקנו בד וואז והיה כיף. בסדר, זה לא כיף. זה כיף. יניב, זה כיף, נו. אני לא רוצה, אני מזמין שם. עומרי לא יכול לדבר מהפרטי של הפרטי. לא, יניב, יניב, לא תזמין. אני שם סיסים. יש כבר פרטי, יש כבר פרטי. כן, אבל עומרי לא יכול להיכנס. מה הם מבינים? אז לא מתעשים סיטינג. אני יכול להזמין את דוד שלי ואז הוא יהיה איתי בבד וורס? לא, לא, לא. יש במסלם, אני מזלדוי. זה לא אני. לא, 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 לא. יאיר. מה? אני אשריק איתך עוד מעט, אתה יכול לצאת? אי אפשר להישאר. ביי. אני לא אצא לי גם. יא, למה אתה נותן לו קיק? הוא היה יוצא. הוא אמר אבל לא שוב. לא, כן, בסדר. יאללה, אני עם עידו. עידו, אני סומך עליך. יא. תהיה טוב. תשמתי, רדי, רדי, רדי. כולם רדי. לא, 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 איזה כולם, איזה כולם. לא, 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 לא. כן, כן, נו. לא, אירה. אני אשרק איתך עוד מעט. לא, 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 לא בדורך, לא זורם. לא יודע. די, די, לוי, די נשארת, לוי, די. לא, לא, מה? לא, לוי, די. כיף, אבל... לא, לא, אחי, יאללה. לא יודע, אולי מחר, כי כבר... אני לא שני, לוי די, לוי די. אני לא שני, זה לא אני הייתה פעם. די, די, מי שם שם לך קצת קיצונות. לא, עכשיו אני סולו. אני בהגדמות. יניב, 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 תוריד, יניב, תוריד סינטינג, זה כיף, יניב. מה, לא. אני יודע שזה כיף. לא בדור, סבבה, סבבה, אבל... יאללה, אבל מי שם שם הוא תפקיד, אני רציני, יאללה, די, תפקיד. לא, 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 זה לא one to one שאתה חושב, זה one to one to one to one. אני רוצה בדור. זה רוצה כל שנייה רנדום. יאללה, בדור, יאללה. מי שרוצה בדור שירקוד, מי שרוצה בדור שירקוד. יאללה, יאללה, אתם זורמים? הנה, בוקס, רוצים בוקס פייט ארנה? רוצים בוקס פייט ארנה? לא, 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 אנחנו רוצים בד וורס. הנה, הרוב רוצה בד וורס. יאללה. אבל יאמיב. גם אני לא רוצה בד וורס, אחי. אין לי בעיה, לא... לא, בוא, אנחנו נשחק טוב, בוא, תהיה, גם ככה אני מיליון, בוא תהיה איתי. יאללה, אם לא נשחק, אם לא נשחק, הוא חרה נעשה לי. מו, בוא תעשה מה אחר אותך. עדיין. עדיין אלו. יאללה. יש שם שתנגע אותי, טי. יאללה, אז אני עם יניב. כן. איתי, אתה יכול לשים שתנגע אותי? אני אבין מאיך קוראים לו. איתי. אז אני עם מייל. איתי. איתי. הלו. רגע, שתיים. וואו. וואו. רגע. אתם רוצים שתהיה איתה יהיה איתכם? שמה, סורי, אני בשטוק! איתי... וואי וואי, אופר... מה? איתי, מה אבא שלו מת? מה? איתי, איתי!
תגיד לו סליחה, לא ידעתי, תגיד לו סליחה, לא ידעתי. איתי, תגיד לו עכשיו שאמרתי. רוצה, תגיד לי עדיין. איתי. איתי, עכשיו תגיד, ואני רוצה לו תתחמת. שימא סיטים בלת, אתה יכול? אתה יכול? תודה. נו, דחק. אז מה הוא... עידו, אנחנו ביחד על הסיונוגיה. תגיד לו, אני מצטער ולא יקרה שוב, וזהו. איתי, זה עבד. סליחה, אני מצטער ולא יקרה שוב, תגיד לו. תתקשר אליו ותגיד לו. יא פרדי כבר, שימו לי. רגע, מאיר. אין לך בעיה להיות עם עומרי? לא, אני מאיר. אז אני עם עומרי לא אכפת לי. אבל לא פורצים על החלט. גם אכפת לי. אני ועומרי נרצח, אז זה כאילו לא אכפת לי. תדור על זה. אני לא אומר כלום, עידו, אתה סתם אומר. אני לא נדע על משהו שהוא נכון. מה הוא אמר לך? אקספואלבו. תגיד לה, אני אמרתי מצטער, אתה לא שייך, זה לא בעיה שלי, זה. מי? יאללה, בוא לאחד, עידו, אחד. יד ושם משוכנים בין תחתור. אדם. עומרי. תעצור. אני על אדם. לא, זה לא אמור להתחיל או משהו כזה. עידו, אתה מגן על הבייס, אני הולך להשיג לנו דיון. תן לי 300 עץ. סבבה? אתה מגן... עידו ועומרי, אתם גברים, בואו תתקרבו לשתיים. לא, לא, עד לא בא לנו, אנחנו... יום, יום, 10, 9, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 5, 4, 3, 2, עומרי, זה הכי טוב לנו, אף אחד לא לעדנו. עידו, תן בניות, יניב! אוקיי. בוא, אני אחכה לך את בניות. אין לי עוד. אני איך לזה. מישהו בוא סגול, מיר, בוא, לשם, תמשיך, נלך לחצון. לשם, מיר! יאללה, אורי. עומרי, אתה רוצה לעבור פארטי? לא, צריך להישאר איתם. אני לא אמור פעם, תמיד לא פנצס עכשיו. עידו, לך לשם. רגע. תגיד לי, הוא דפוק, הוא אמר סליחה, כאילו הוא רוצה שהוא גם... אוקיי, עומרי, אי אפשר ללכת, למה אתה הורג? למה הוא הורג? הוא חייב לבן זונה. מאיר הופיע לי שם, התחבא לי שם, עומרי. עזרתי. יניב, אני קונה את זה. מי חיכה לי שם, אי אפשר. מי חיכה לי שם. נראה את היוונים. לך לאמצע, בסדר. אתה צריך ללכת לאמצע. אני? אתה צריך. מה זה? בונים לנו פה מנהרה טרור. תהרוס את זה. כן, כבר התחילו לדעות מנהרה? איך זה לא גני. מה אתה עושה? אורי, מחכה לך שם. לא משנה. למה יורים בי? אחי, מי שם? הוא מחכה לדיימונד, אחי. תראה אותו. לא,
לא מותר. רגע, מותר להרוג? מותר להרוג? עד שיורד, עד שמגיע למה. מה לא? הגבלה מומת, כאילו, לא הגבלה למה. עזרנו אותך. אתה משיג את הלמה? תגיד לו, זה לא יקרה, תגיד לו, אני אמרתי סליחה, אתה לא סולח, אתה לא בעיה של אף אחד, זה בעיה שלך כבר. נהי, ושמה, אומי. כן, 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 הייתי אבנים, יני, יש לנו אבנים עכשיו. אני הורס, אני הורס. נהי, קניתי אבנים. לא נוגע. זה טיפש! תפסי כבר! אומי, זה לא יקרה להרוס, די, הוא טיפש! אז למה הרגת את עידו? אני לא רציתי, די מפגר, די איתי טמבל. אתה חסר טאק, תומרי. חסר מוח. לא, אמרתי שהוא ירה בי. לראות אפשר. עידו, אתה צריך ללכת לאמצע. להתקמפר במשהו כזה, בצבע כזה. עידו, אתה צריך ללכת למה... אתה צריך, אתה הולך לאמצע ואתה צריך להתחבק בו. לא, נפגתי למה נגמר בדיימונד. אני על 10 דיימונד. יש. לא באמת. נפלתי למים עם 4 דיימונד. אני חוסך לה... אני פריס בבית, אני לא אלך לשם עכשיו. חכו שאני אמור לך להיות בשלט. לא, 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 תגיד שגם אותם! פאק, אני זה גם סוללה. טוב, אז אני אשחק בין תתי, נחכו. עומרי, כמה דיימונד יש לך? יפה, יפה. אני משגיח, אני מצטער, אתה יודע איפה. לך, שים באמצע, שים באמצע, שים באמצע. אני משגיח, אתה יודע איפה. שהוא לא יבואו. רגע, מי זה אז? אני. אין, זה רוצה לי... אבל אני לא אכיל, אני לא רואים. זה עזר אותי. אתה רק מכוון, מה זה רואים? ימזן, מה זה רואים? מי פחד ממך, יוכל? שמל. ימזן עליך זרע, תהי גבר בו לבית שלנו, תהי גבר, יחד שרמות המזדהן. אמא שלך בת זונה הזו, נפלתי למים בגלל עומרי. מורג, מורג. עידו, מת, עם הלמה? אל תיגע, אתה, יד, לוי, אם אתה נוגע, תיגע רק בלמה, לוי, די, לוי. לוי, אתה בא? אל תראו בי, אל תראו בי, אל תראו בי, אני פה, אל תראו בי. אני, ואני, לא, לא, אני תבוא מהצד, לא בא לי. לא, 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 לא. לקח רק את הדברים שלו, אני לא לקחת למה. לקחתי, לקחתי. אז עומרי לקח, אל תהרגו אותי. עומרי, אתה לקחת לי אלכוהול, ואחרי זה תמור. לא, לא, למה אתם הורגים? אבל זה לא אני. וואי, זה לא אני, אל תהרגו, אל תהרגו, זה, אבל זה, למה אבל? עידון, מקרו לך את כל הדיימונד. וואי, למה? מיר לקח לי הכל. אני לא לקחתי כלום, אני רק את זה ממש. לא לקחת כלום, נכון? אבל אסור להרוג! מה זה? אני משאית הלמה. יאללה, פגר. ענה. יני, אתה רוצה כדורי. יני, ואני מצ בכלל. עומרי, אתה רוצה בכלל. אני לא לקחתי כלום. הכל נפל המים. יני, יני, יני. שמה. אחי, דיימונד קונים פה כסף לבית. אני אין לי כלום, רגע, חכה, אני קונה לי אמו. אין פה כלום, אני פיקק, צוואר. שמע, רגע. אני חושב שמה, לוי. לא, צריך לפי המטה. צריך להרים את זה גם, לוי. אני... אני צריך... כמה דיימונד יש לך? אפשר להרוס את הביטה או לא? אפשר להרוס את הביטה או לא? לא, אי אפשר. פשוט בונים עכשיו. לא, לא עכשיו, עוד מעט מותר. אם אנחנו לא שם, אז מותר, אחי, מה זה אפשר? לא, עוד מעט, שנשים דברים, שתור כבר. עומרי, אתה יודע ששאת עוד יישב ה-HP ומזל הם לא ירו עליי? אני כסף. קניתי מטה, מיר. יש לי 100 גולד היה וחמוד אמון. הנה, זה הגולד של עידו. אבל אני אזרום עם זה. זה לא הגולד של עידו, אני לקח לי גם. לוי, באמת אי אפשר להרים יותר מהר... אני לא יכול להרים פה יותר מהר במי, זה ככה תמיד? כן, נראה לי. פש, פש. אני לא יכול. אני הרמתי 6 אתמול. הנה, עכשיו זה נתן לי. לא משנה, עזוב. איזה... יאב, עשיתי לייזרים, מגן מהמיטה. כן, אני עם 6 דיימונד. בואו, אבל עידו, אני קודם לנו מטל. הכל היה לנו מטל, ואז חדיך חושב עוד 10 דיימונד לקוינס. עידו, עידו, לך תשיג דיימונד. כמה?
לקחתי מהקול שייך בית השם. אה, יופי. כי רציתי להתאבד. כן, כן, זה טוב. לך תשיג עוד דיימון. לך תביא דיימון. סבבה, יש לך פה ביד. הכל תביא דיימון, זה הולך לנו טוב. תשיג דיימון. הייתי יכול להרוס לאורי את האמיתות, אבל עד שהם ענו לי, באמת. הייתי יכול להרוס להם כבר את האמיתות. תגיד על המיטה, תגיד על המיטה. לך לאמצע, תשיג כסף. רגע, אני יכול לפריק את המיטות מתי שאני רוצה? תגיד להם לכוח עליך, ביי. פורצים אותם, מישהו בשושו, מישהו בקלאוץ. לא, אחי, אני רציתי לבוא להגיד שלום. כן. לא, אתה רוגע, אתה רוגע, אתה רוגע, אתה רוגע. אני רוצה לראות את זה. אתה נוגע במיטה, אתה מת. רגע, אין לך טרפים, אין לך טרפים. לא, אתה נוגע במיטה, אתה מת. אנחנו מפחדים ממעלה מידבא. אתה לא יודע במיטה, אתה מת, רק למי, שמו, שמו, כותבים את שלם לא הורגים בה, למה? כי אנחנו כבר לקחנו את זה, אנחנו לא משתפים בקרב. אבל אם אתה עצוך על הפינטי למים, עצוך על הפינטי למים. לוי, לתקים את הרצפה. עידו, לך, תודה לאיפה. כן, כן, זה ישבר בסוף. כן, אני אשמע, סתכל, אני הולך לשם לקחת, לקחת את זה. הוא אהבות. עידו, עזוב את הלמה, קח את הגולד. אל תרגו איתי, כן, אני לא קשורה, אני לא בא להרוס, אני בא לחצור. יאב! הלמה אצלי התחתה על היאב. יאב! אין לכם להפיל. אין אתם להפילים כאן בקיק. גם אם זה בטעות. לא, זה בטעות עוד לא. זה לא רע, יאב! כן, זה בטעות. היידה. יאב, שמתי לנו גם כזה. הנה, בקעתי שלוש דיימונד. זוז, זוז. יאב! רוצה להתמנק לך עם פאמפ וסקארל? מה? אשמח. מה? לא, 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 חכה, יש פה דברים בקלטייה. אל תרגו אותי, תן. כאילו, אני פה. גם לא רצים פה. עידו, לך תעשי גולד. אוקיי. לך תעשי גולד ודיימונד. צריך להיות... קודם לנו תקועי ספובייט. רגע, מייר! אם אני משתמש עם החוט של האוזניות, אני חייב, ואני חייב כאילו גם להטיל ממני סוללה? מה? יאי, אבל אני פנה לנו קויס בבית. אם אני עם הקבל של האוזניות, אין לי מושג, אף פעם לא הייתי עם הקבל של האוזניות הזה שאני אותו. אני הייתי, יאב, לא צריך להטיל. יאב, יופי. רגע, יאב! יש לנו כסף בבית עכשיו. יאב, איפה לשים את זה? יש לי שתיים כאלה, סגיר. אמרתי, למה הרגת אותו, יעניב? למה? יאב! לא, זה נכון לי למה, אני לא זוכר בזלם, אם אני זורק טראפ? אוי, לא. פאז, זה הייתי טראפ לי איזה מולם. דיימונד? דיימונד וקוינס. דחוף. אני הולך לצד המסוכן יותר. אתה הולכת על הדיימונד ולקוינס. תודה לזה. לא, לא, הולך אתה לקוינס. הקוינס? הלו. כן, אם עכשיו אני עושה... מה, זה לא משומעים ככה. לא משומעים ככה. ממני. אני עם 40 גולד, לוי, אני בא. יופי, יופי. הנה, יש לנו גולד בבית. אני אומר לך לעוף מפה. אני אוהב אותך, עומרי. כן, קח אותם, מני, קח אותם. לא, לא. יא דפוק יא, אני מזהים אותם בכלל. אה, זה יאב, זה יאב. אני מזדהן. דוקא, אני חושב בשקט, יא מסכן. איזה יריות. לא, מי עם סנייפר שרוצו לי? שרוצו לי. לא, למה, מה אתה יורד בי? דברו. אחי, עומרי ועידו קראק. למה אתה יורד בי? יש לך בעיות שחבר שלך מזדהן. ככה, אין בעיה, הכל טוב. פגוע, כל טוב. בואו לכם, אני רק פגעתי, אני לא אומר אם אני רק פגעתי. פלוס HP? אבל אני... כדי. עידו, לעוף לעשות דיימון. לא, אין לי דיימון בכלל. כן, נסתכל מה שבגיון בכלל. תקרא, תקרא. כן, ראיתי. עידו, תקשיב מה אני עושה. אתה משיג דיימון, אני הולך להילחם. אבל אי אפשר עוד להילחם, אפשר רק לפגוע. תוכנית משלי. כן. מהיר, אם יצא למה, תיקח ומי שיצא... למה? אבל למה שתהרוג? ביי, ביי, ביי.
מישהו ראה לה? למי למה? בוא ניקח אותה סתם בשביל לא צריך אבל. לא, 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 לא. זה שלנו, עושים אתכם. למה אתה רג? למה אתה רג אבל? די, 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 די. זה לא אני. אני הולך, זה מי? הלמה שלנו, הלמה שלנו, אין לאף אחד. למה אתה הולך? למה? אני כדור, אני כדור, אני כדור. למה אני לא יכול לקחת אותו? אח! למה אתה בורח עם הלמה? למה? אבל אם אתה נוגע, אם אתה נוגע שם במה שאני רואה. אני נוגע רק בלמה. אני הורג אותם, אני הורג אותם. שמע, שמע, אני זוכר כמה מצא היית, אני זוכר הכל. עידו תישאר, עידו תישאר, לך תשיג דיימויד, גול. באמת, מי שנגרה במשהו, אני הורג את מי שנקה, את מי שהרגתי, פנצי. תברח, תברח. אבל עידו, לך תשיג גולד. לא, אי אפשר, עכשיו צריך ללכת לבית לפני שנמות. סבבה, הבנתי. אני לא לקח לך כלום יאב. מי הרג אותי? עידו. תהיה, אבל נדר נדר שלא נגע שבי כלום. עידו, אני אומר לך, אוף, לקחת... טוב, לא שתהיה בי כלום. קוטו. למה יורים עליי? אתה לקחת לי? לקחתי לך, לא הייתי שם בכלל. אני נדרתי שלא לקחתי. מי אתה הורג את זה סתם ככה, באמת? טוב, אין נפל המים. לבי, מי תהיה בדיוק מים? אני לא לקחתי. נייס. מה, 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 פורצים אותנו? מה? לוי, נקנות ליטרים או שזה לא שווה? תקנה, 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 תקנה כל מה שאתה יכול. מת, מת. בוא, עכשיו אתה לא נוגע שם בכלום. אם אתה נוגע במיטה, אתה מת. אני מוזיר. יאו, מזדהים. מהר בואי איתי לשם. מה? שלי הרגו אותי. תפקי את השניים! יו, יו, הכל נפל המים. חצי נפל המים, הם נסכנו. יו, אחי, אתם מבין, זה אתה. מאיר, זה לא אנחנו, זה אתה. אתם התחלתם, יו, הכל פה, יו. לך תיקח, ואם אתה הורג איתו, יו, בוא, אתה בא לקחת? אבל לא, אני מסתכל על זה. הוא מלא. שנייה, אל תהיה, הוא יעמד במקום. אבל יאב, אתה צריך להיות הפרד בבית, הכל יגרוע. יאב, תקרו, יאב, לך, יאב, לך. איפה האימו? עכשיו את האימו. למה הורים עליי? רגע, זו, זו, אני אגיד לבוקס ואתי לך לבוקס, חכה. כן, כאלה, אתה לא רגע, אבל תביא את האימו. אז חכה, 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 יאללה, אני רואה אותך ולוקח לך את כל הלוט, יאללה. נו מה? מה אתה מתערב? זה פיצוי לכל מה שהיה לי, עומרי. בואו, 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 קח, קח. איזה פיצוי? קח, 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 נפל המים. באספה. בואו, בואו, רגע, בואו, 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 מהיר, מהיר, סקור מה אני אומר לך. תביא לי פיצוי, אבל לא רואים אתכם, בן זונה. אין לי פיצוי. תביא פיצוי, תביא פיצוי קטן אפילו. מה זה? מה אתה מפגר? ככה, עוד שאתה נשק מתתה. ככה, אתה לא צריכה לדעים באותו מקום. מר, מר, אל תדאג, תעשה לו, תזב אותם ותנקם בהם בהם. רגע, הרסתם כבר שתיים? מישהו הרס את ה... בוא, אני מבין. תמיד דומרי, החסר טקט הזה הורג. תמיד דו. עידו, לך תזיק, דיימון. הנה, ואני עם חמש דיימון בינתיים. איפה הדברים שלי, עומרי? איפה שרשת? איפה מתתי? מה? למעלה. איפה הדברים שלי? ואל תפגע בי, כי אין לי אישי. פה, פה. הוא לא יכול לעשות שלא מסך כלום. פה, אתה רואה? לא, לא, אל תשלח, אל תשלח. אל תשלח. תביא לי פיצוי קטן. אין דרך טלפון אחר או משהו. אין פיצוי, אין. הנה, ויש לנו מסור. אז אל תעפה, נו. תגיד לו, עמי. תגיד לו, תגיד... הוא יכול לצלם, הוא יכול לעשות סרטון ממשהו אחר. מה, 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 מה? עידו, עידו, אורי, אורי. נייס, נייס. קח לו את הלוט, הכל טוב. נייס, מאיר. אהבתי את עומרי, אחי. עומרי, הבן שרמוט הזה, הוא שטורק, יא? לא, הנה, שתקל מה יהיה. מאיר, אני לא מתפרק את זה. תיקח להם את הלוט. לקחתי לו הכל, הבן זונה. עידו, איזה מה אתה רואה? עומרי, עדיין, לקחתי לך הכל, יגרוע. וואו, עידו, איפה אתה? אתה לא יודע לשחק. לקחתי לו הכל, עומרי, לקחתי יב, לקחתי לו הכל. בזה, תקשיב. תקשיב, הגימל לא מחכה לנו. שמע, אני מתחסות ל-75 גוד, תחסוך לזה מלא. לקחתי לו הכל. פה יש פה עוד 10. אל תקנה טראפ, כן? יש לי 5 ג'רי. זה קצת ברצל. יש לו 50. אני צריך דיימונס. הנה, יש לנו הליקופטר בגג. יש לי 15, יאב. טוב.
אני 45, אם הוא קונים את אבא, לוי. מי הרווחת את זה? ראיתי. תקשיבו, אני עם ההליקופטר, לא ירוג אותי, כי אני פשוט אני ככה ללכת, אז אני הולך עדיין עוד עם ההליקופטר. אל תשלח איתה, אל תקשיבו לו. אני שלח לו, אפשר בלי מצלמה בשיחה? רגע, תגיד למה אתה כל כך רוצה את הסרטון? למה אתה כל כך רוצה סרטון? לא, רוצה גם בשיחה, או בשיחה. תגיד לו למה הוא רוצה כל כך שאני אגיד לו, תגיד לו למה אתה כל כך רוצה שאני אגיד לך סליחה בו. אני רוצה סליחה, אבל רוצה להגיד לו שגם הוא יחייב שלי. שרמו אותה, מה אתה רוצה מזה? זה לא אני, עומרי ירה עליך עכשיו, מפגר. אמא שלו זונה. הנה אחי, הוא בא להשפיל. אתה רוצה אני אעזור לך, אתה רוצה אני אעזור לך, אלו? כן, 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 תעזור לי. גם אני בא, מול מי? יאללה, יאללה, טימין, טימין, גלום לי ואידו. הלכתי להראות להם גם את הלאה. זה אני מתאים לי ואידו, אחי. לא. הנה, עוד שנייה נפלתי למים. הוא חוטף להם, אני הולך להראות להם את המיטה, לוי. מה אתה תרוס מיטה? מה? אל תיגע בכלום. שמע. עומרי, שמע, אתה... סבבה, אחי, סבבה. לוי, מי, שמעתי לך את הפעם ואת ה-RPG, אבל לקחתי לך את הפעם ואת ה-RPG. וואי, אין אליי כלום, לוי. אני מפריע אותם למים, הוואי, מה אני עושה להם? מה אתה שם עם גולד או משהו? אין לי בא, אבל אין לי אמו לכלום. לוי, דרוק לי אמו, כפרה עליך. עומרי עלי יאב. אין לי כלום גם. אין לי כסף לקנות. יש לך שם בבית. טוב, לא נורא, פניות, קח בבית. יש שם פול הכל. לא צריך, יאב, אני מת לעומרי. אין לי, אבל שמע, סגור הכל אחריך. סגרתי רק מה שהיה פתוח, מה שלא היה אמור להיות פתוח. יאב, תחזור לו ושם לי אלים. אחי, איפה? איתו, איפה אותה? מאיר, אתה יודע משהו? מה? עידו, אתה לוקח, עידו, אתה לוקח! וואי, מה אני עושה? מה אני עושה לילד הזה, אחי? לא, שאתה נכנס את שיקלו בגדים, יאללה, אחי, יאללה, אני הורג אותם, אחי, אני הורג אותם, לוקח להם הכל. יש להם גם מלא כסף, עידו, מאיר. עומרי, קרק שתדעו. איתו, אפשר לעזור? אני הייתי לבד. מה אתה מבין? כן, לא אכפת לי למות. בתכלס, אבל. איתו, פרוץ, מה אתה עושה? הם הורסים לנו את המיטה. בואו, תחזור. הכל תבוא, יש לי 200 גולד, בואו. נהיה, אני אעשה לי, אני אעשה שיהיה מקס הכל בבית. דברים, ניכנתי לי פה דברים. טוב, לך. להגן על המיטה. איתו, לך. ברח, תראי לי. אני איך שפר לי את הלוט קצת. מה? וואי, באמת הם לא יכולים, זה גרועים. מה גרועים אתם עושים עלינו טים? יאב, קח פסול בניות שלך. יאב, בוא קח, יאב. יאב, קח את זה. יניב, תקנה את הזה. אוקיי. אני עם 80 זה. הבנתי. מר, עכשיו בוא נראה להם מה אני עושה להם. שמע. אתם רוצים עזרה? אני שם עם אמא שלו. כן. בואו לך, בייס של עומרי ועידו. לוי, תן לי פה מה שיש לך, כאילו, כל הפרמט, כל הגולד, אני רק לוקח פה מאץ. הורדתי פה את הגולד שלי. יאללה. יאללה, שרות, לוי, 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 לוי
מסודרות. בוא ניקח את המסור. וואו, היה לו גם מסודר מוגדב. הנה, אפילו פוצץ אותו, אפילו פוצץ אותו, יעני, אפילו להיכנס בהם בפניות וזה. דוד, תבין, תבין. יש לי פעם פלג'ינדרי. בסדר, אנחנו באים. בואו לבייס שלנו, לוי, בואו לבייס שלנו. לך לך לבייס שלנו. תעצרו אותם עם הצ'ופה. מי אתה, מי? אבל זה ארוך, יש שם טראפ. יש שם טראפים. אבל חכו, חכו. אבל חכו, חכו, אל תיכנסו. פשוט תחכו. אבל זה ארוך. אבל זה ארוך. תשימו את זה פה, תשימו. לא, הכל טוב, מי ניכנס לבייס, הוא לא יראה בכם. אבל אני יכול. על המשטח הזה. בואו, בואו, אחריי. תיזהרו, אל תשאירו, יש לי טראפים. בואו, פה יש טראפ, אז תנשו מפה. יש לי סטמבי. אל תקשיבו לו. אבא תפלנו אילים. תביאו לי אילים. איפה אתם? חכו. מי, מי, תביא לי אילים, אני מת לטראפ. הטראפ פגע בי כאילו. בואו תרמו. בואו נשאירו פה, אין פה טראפ. פה יש טראפ, אל תדעו. יאללה. יאללה, יש לך עוד אילים? הנה, אני במצלמה, אתם רואים אותי? יאללה, ויטוס, בוא טוס. למה אתם פורצים? אתם מבינים שאני לא אכפת לי. זהו, לא באמת, אם לא סתם עושה תרסיס. אם לא סתם עושה תרסיס. מרנו, בואו. נו, לוי. אני בא. מה אני רואה? תרסיס! תכנה. בוא נרוס להם את המיטה. תהרסו, נעלמתי מהמפה. אני בבייס לכם, איזה אפסים אתם. לא, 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 יש לנו מצלמה. אני מסתובב פה. לרדת? שמו אחרי שנרוס להם את המיטה ונהרוג אותם עם יו צופים. אני רוצה להגיע, אתם לא יודעים לשחק, אתם עושים טימים, אתם הומואים. עולה, עולה. אתה בכלל לא יוצא חומרי. בוא, כולנו עליכם. אתה לא תתמכן. יופי, שטוק. וואי, אנחנו עושים לך מוגע. וואו, מה אנחנו עושים למיטה? ואיפה איתו בכלל האוטיסט הזה? כולם זוזו, אני אתפוצץ! אני לא צריך, אני איתך בתים. יש. יאללה, זוזו. בואו אליי, בואו, אני יודע איפה עידו מתחבא. מה, כבר זה נוער. בואו, עושים מנהרות יכול להיות? הנה הוא. מה זה מנהרות? מנהרה. הנה, אמרתי לכם שאתם פה. איך ירדתם למטה? איך ירדתם למטה? עזבו אותי, שחררו! מאיר, אני בא איתך, אני לא יודע מה... אוי, סליחה! הכל טוב. יש פה אחד עליי, פה אחד עליי, יודעים כאילו... הם פה, הם פה, יאללה! מאיר, חכה לי, אני פה חזר פה. הנה, אני פה. תודה למסור! בבקשה, בן זונה! הוא גם צער, אחי, המטוס הוא נהשפי. כן. רק שלא יניח אליכם למיטה, יאללה! שתם בדיימונד! צער, יש לנו שלום מגן. רגע, הם לא מתו או משהו כזה? הרגתי עכשיו איתי, אני רואה טוב במלא פעם. אבל הם לא אמורים לצפות? רק אם אתה הורג. לא יודע. כן, הם צופים, מה עשינו להם את המיטה וזה? איגה צופה? כן. במי? מה עם עומרי? לא יודע. הוא לא צופה בי. גם לא בי. גם לא בי. נראה לי באומרי. איגה חי. כן, יכול להיות שוב באומרי. הוא צופה בי. מה אני אקח את הלמה? הוא לא יודע, אין הוא אוטיסט, הוא הולך הוא מפקר. אז אפשר לקח את הלמה. הוא לא תפסיקו לעשות על הלטים? לא. איפה הוא? עד שנערוק אותך. יוני. איזה בן זונה ירה עליי, מה אדום? איזה אומץ, אחי. לא אכפת לי במלא מי אחרי זה יוצא. תצא, אתה לא מפקד פה אף אחד. יאו, אני בא איתך. אני בכלל בבייס לכם. אם זה אתה בכלל. אתה לא, אני בבייס שלי. אני רואה אותו, אחי, אני רואה אותו. עידו, לאן אתה הולך? אני לא מבין, אתה אוטיסט? ארבע עליי. אתה פשוט אוטיסט, איפה אתה? אה, נייס. מת. הכל בזכותך, עידו. טוב, אני מניחה לאן אתה הולך? בוא, תגיד לי הסבר לאן אתה הולך. יכול להיות בשקים? תגיד לי הסבר. למה אנשים הולכים עם גן גרועים? עידו, תן לי הסבר. אז הרגתי אותך גם שהיית FK. עידו, סטופ, תן לי הסבר. למה אתה אוהבת שאני FK? אבל תן לי הסבר. בהשכה, למה אתה לוקח את כל הלוט וזה?
אני לא, אני אמרתי, אני הייתי צריך ללכת ואני פתאום רואה אותך פה, בא לי עם IPG, חשבתי את הבא לא, בכללי, בכללי, למה אתה לוקח את הלוט שאני אומר לכם לא לקחת? כי את השקעת את הפעם, לקחתי כי אתה באת להרקתי. תסביר לי למה אתה הולך לעשר דקות, בוא תסביר. איך הם גילו, איך הם גילו אותי, אתה ראית, אתה באת אליי? כן, לפחות שאני ראיתי אותם. למה? למה? אבל אם לא היית בא אליי, לא הייתי מת. בואו קרב סנייפרים. לא, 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 לא. אבל תגיד לי לאן הלכת, תגיד. אבל אף אחד לא יגיע בלוט של השני. איך? אתה רואה? הלכת לאנשי, אתה לא מגיע לו כלום, הם עשו עלינו בזמנתים ואני סבלתי, אתה פשוט הלכת. יצאת די חבר טוב, לא? אני בחיים מחכים לך דברים כאלו, שאתה הולך וזה, מעדיף להיות עם איתי. אל תצטרך ללכת, מה אתה רוצה? אז למה אתה לא אומר? למה? אני אמרתי, אתם פשוט לא שומעים. אז תגיד לא להרוג, אבל אתה... אני אומר, אבל אתה חושב שאני אמרו אותי? יביא אחת מת אחד. טוב, זה מספיק לי, הגעד אותו. נט? אל תיגע בלבי. לא נוגע. גם למה אתם עושים טיימים? לוי, לוי, בוא נעבור לך. ככה, ככה, אתם מניקים. אה? בוא נעבור לעבור אותו. דן? למה הם יורים בי? אני לוקח את הלוט שלי, חכי. יופי, גם אתה עדיף לא לשחק בזה. מה? סנייפרים אמרתם, אתם רצינים. כן, באמת, ארתם סנייפרים. היה עדיף כבר לא לשחק בזה, באמת. בדורס, זה מלחמה. נכון שיש מלחמה? אבל אסור לעשות טימים. נגיד, מורצת הברית עם ישראל. הבנת? יואו, אבל זה לא כיף טימים. ומאיר, אתה עשית לב? כן, יש לך בעיות. מה אני שומע? ועד נעיצון בו יוצא ועד מזמין. שומע את אמא שלי עם דוגונחת. וכאן אני בא. נתחיל בדור זה אמיתי בלי טימים. אתם רוצים חדש? אתם חדש? לא, אין לי כוח. בלי טימים, בלי טימים. תעלה לי בו אוברוואץ'. אוברוואץ'. אבל אתם עושים טימים, מה הקטע? או, סכסוף. כי יאב, יאב, אתה יודע, אפילו שאני הייתי FK, היית הורג אותי. אין לי, במיטה שלנו מוגן ובחיינים. בקשת, אתה היית הורג אותי. כן, אבל אתה יודע, אתה יודע, עכשיו עושים את זה פה. לא, לא יודעים שחק, הם יעשו לנו זה, הם יעשו לנו מאוד הפונטים. ממש לא, יכול להיות, אבל לא. לא עושים טימים, בוא נעשה חדש בלי טימים. אי אפשר, נמאס ככה. וגם הוא, אתה מיורה בנו. תמיד ידעו את זה, אבל לא קשור, הם עושים טימים. הוא גם... איפה הוא? אה, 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 לא יודע למי, לא אכפת לי. איתי הפך שלך. אנחנו סתומים, אחי. תעשו לי. אבל למה אתם מפילים? טוב, ג'י ג'י, ניצחתי. זה לא אני הפלתי, זה ה... טוב, נראה לי אני ואב הולך לאכול. לוי, בוא לאוברוואץ', מה אכפת לך? טוב, אב יניב, תעברו לפארטי של הסומנות. ילד חולה במחלה, ובאמת לילה מושלמת. תזמינו אותי, תזמינו אותי. מה, אתה רוצה לקרות כאילו בכוח? לא, לא, אתה רוצה דו? חכה, אני בודק משהו. פול בוקס, פול פיס? 100? קורן? טוב, אין לי כוח, אני אשים את זה. Thank you.
איזה חרותם שהם עושים עלינו טימינג. הלו, איתי. אחי, ארפי, וזה אני לא אשחק איתם. אמא. אני מת. פשוט בקש סליחה, מה זה משנה? מה? תקסים, בוא נע. תכתוב לו, תגיד לו, תכתוב לו אבו מאזן. אחי, מה? אם הוא יעשה לי משהו, יש לי דודים במשפחת פשע, לא כדאי להם. מה אתה צריך? עידו, רוצה לברך לך איפה אתה גר? נו. תן לי יום, תן לי איזה שעה, שעתיים אני אומר לך. מה, אני לא צריך להגיד לך. תן לי כתובי. שלי, שלמה אלירז, 2.6. ברור. מה כתוב? כתוב בגוגל מפס. אז אני בא לבית, אני בא. בוא. סתם, מיתיק שלי. מדליון שלי. אנחנו ברעב? מבטיח, כן. ארפי, טוב שלך, אידו. דפקו לי סנייפ. אשכרה. איזה משחק יפי, איזה משחק יפי, דפקו לי סנייפ. בזמן שאני באוויר. לא, כמובן שזה יקרה איכשהו. לידו כהן. איכשהו לי. מה אתה עושה? מה אתה עושה? אל תברח. אני הולך לשם, יש שם חביות. תעשו סאב לערוץ יוטיוב שלי, עידו, תעשו סאב לערוץ יוטיוב שלי, אם לא, אורי, למה קראת לעצמך יוטיוב? נו, מומרי. כי זה מביא סאבים, אתה יודע כמה סאבים כבר העליתי? איזה חמש. וואו. נו, תעקור. איתה עוקף אתכם. כמה יש לי איתי? 20. יש לי 25. כן, כן, ממש. תראה ביוטיוב, תכתוב נום, עומרי. מה אתה מעלה? קליפים שלי של סנייפים, ואימא של מישהי. של יאב? אני לא אגיד את שמה. פאק, הוא פה. תגיד. לא אומר, מידע חשוב. של יאב? כי אני כן העליתי את של יאב. תקשיב, אני עולה לגג, תראה. אתה ושתוק. תקשיב, אתה פשוט סתכל ותשתוק. אוקיי. יש לך טענות? לא כזה מעניין אותי. הקטן? מעניין אותי מאוד. נו, נו, תפיק, יא גיי. בוא נעשה רעש. כן, פתאום סנק הראש. איזה תחת, נדיר. וואי, וואי. נו, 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 נו. זה מוציאות גדולות אנו מומרי? וואו, אחי, הדבקת לו אחת. מה יש לך? תראה את האם שלי. האם שלך, גול יד. תגיד, זה עם הקף תחתון? הנום, ואז אומרי כן. אז רגע, זה נום, ואחרי זה בקף תחתון. אחרי זה. אומרי בכתב גדולים? אוקיי. לא. כן, מפתח הוא פריקי, לא אפס ה-HP. מצאתי אותך, אתה 26 מנויים, עכשיו 27, כי שמתי לך מנוי. ואם אתה שם לייקים, אתה תקבל הפתעה. אני ארים אותך. אוקיי. פה שמתי לייק. מייל סנייפ פצ'וט? טוב. סנייפ פצ'וט? בק טו בק? מי העומק שניסה לדפוק עליך סלאום? דווקא הצליח. לשרוץ? עוד דפק? וואו. צל עלו בניסן סיטי. טוב, שלושה סנייפים. ואחד לא פינוס. אין, אני לא יודע איך הוא ראה אותי. שמתי לייקים לכל הסרטון. טוב, אז אולי מתי שאני קונה עוד ויבוקס, קבל גיפט ב-500. מה? מתי שאני מגיע ל-40 עוקבים, אני עושה הגרלה לסקין ב-1000. ביי.
יאללה, ביי. קחת לי דר. שערו פה. כן, כן, שערו. ביי, אני שנייה הבאה. ביי.